פרק 3, ברוכים הבאים. חברות, אני מבטא מקלדת. אם תצחקו כי אני משוחח תמיד. לא, בגיל שנה בחודש יצא לכם ראשונה. לא בגיל שנה. אבל רק... פרק 3. שבועיים מנתתי לו, אבל אני לקחת. עכשיו או שאני שואבת, תקשיבי, עם הראשון שלי ששארתי, וואי. הוא, ירדתי מבית חולים, הנפתי אותו בבית חולים, ירדתי מהבית חולים, והוא לא היה אוכל. כמו שאני עם השני שלי. הוא לא היה אוכל. ואז קמתי יום למחרת, אז קמתי בית חולים. עם השני שלי, איך היה לי? כמו אבנים, ויצאו לי העיניים. תהילה, 6 בבוקר. אמרתי, אני אשאל אותך עכשיו בצורה תביאים את השבע. אמרתי, מה פתאום, אני אבוא אלייך עד שהוא יבוא ויחזור, לקח יותר זמן. אני באה. מי הביאה לה? 7 בבוקר הייתה אצלי בבית. זאת חברה... תהילה חברה טובה. שאהבתי אותם. תהילה חברה טובה. ובהם שום דבר, תביא כדור. תהילה אין לה מניעים נסתרים, זה מה שאני מרגישה. שהיא רק טובה. אין לה מניע נסתר. אולי אני טובה. משהו בטוב, כאילו חברות אמת. לא היה פה איזה שום דבר. לא היה תקל? אמרתי, חברה אמת. אין מניע נסתר. באמת? מי? ואז שהיא הייתה אצלנו לא מאמינה לה. טוב, את חוברה למה? הגיע הזמן לצאת טוב, הגיע הזמן לצאת. הוא עכשיו המפעל של אבא שלו. הוא המציא את המילה, הוא הגדיר את המילה מרחף. אז את יודעת, תגידי לה. ארץ ישראל שלי חמאס, מי יצא ומי שרף את חמאס, כולנו שורפים את חמאס. לא, גם מה שבא אלינו. גם שבא אלינו. בעיה, את מבינה, כאילו, מה זה משנה אם אני איתה או לא איתה? מי שרף את לא יודע אם זה בא לי לשרוף את העיר פשע ואיך קוראים לה חממה